אומר רבנו בשיחות הר"ן ש אני לא יודע, כך אומר רבנו, איני יודע מי יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא, שכל כך גדול, כל כך אין סוף, מי יכול לעבוד אותו? ואפילו מלאכים ושרפים אינם יכול לעבוד אותו. ומה נשאר לנו? אומר רבנו, כי העיקר הוא הרצון. עצם העובדה שאדם רוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא, ומבטא את זה בדיבור, וחושב על הדבר הזה, כמה הייתי רוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא, הייתי רוצה להיות צדיק, הייתי רוצה ללמוד תורה, הייתי רוצה לתקן את כל המידות שלי. עצם הרצון, עצם המחשבה על הדבר, זה עצמו תיקון מאוד מאוד גדול. אומר רבנו, אם אדם יהיה חזק ועקשן מאוד ברצון, אפילו אם הוא מונח בשול תחתיות ומתחתיו, על ידי הרצון יכול לעלות את כל המדרגות ולתקן את כל מה שהוא צריך לתקן בעולם הזה. כי הרצון יש לו תוקף גדול מאוד, כוח גדול מאוד, ומה פועל הרצון? הוא מניע אותנו בחיים. אנחנו לא רואים את זה. אבל עצם הדבר שאדם רוצה דברים טובים, יקרו לו דברים טובים. ובפירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא יניג אותו לפי רצונו. כי הרצון זה בעצם הכוח המניע של כל הבריאה. לכן רבנו מאוד מאוד הדגיש את הנקודה הזאת, שגם אם לא מצליח לנו, גם לא עולה בידינו, ואנחנו לא מצליחים להתנהג כשורה, והרבה פעמים אנחנו נכשלים ונופלים, עם כל זה להיות עקשן וחזק, לא לעזוב את הרצון, אין במחשבה, אין בלב, ולהוציא את זה בדיבור ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לעבוד אותך אף על פי שאני לא יכול. אומר רבנו, ועל ידי זה תהיה עלייתו ותיקונו הנצחי. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.